אנחנו נמצאים כאן בחנות של בסט ברוך, יש להם כאן אולי 100 סוגים של טלוויזיה. טוב, אולי קצת הגזמתי. 2, וזה המקום הכי חם בעיר. עוד שבוע מתקנים את המזוג, ואז בבסט ברוך יהיה... בסט ברוך פתוח עד מאוחר. מה זה מאוחר? מאוד מאוחר. מה זה מאוד מאוחר? מאוד מאוד מאוחר. אתם רואים עכשיו טלוויזיה, כמה עכשיו? 7:15? סגור. אבל אם אתם רואים וידאו אחרי הצהריים, גם כן סגור. נסו בבוקר, לפעמים פתוח. בבסט ברוך יש מערכות סטריאו, ואיזה מערכות סטריאו? זה בסט. פה אני שותק ונותן למוזיקה לדבר. בבסט ברוך אנשי מקצוע אחד. הנה למשל ברוך, ספת גגות, זה בסט. והכי חשוב, הם לא קטנוניים איתך, אין שום בעיה. ברוך, תעזוב להחזיר לך שקל אחר כך. ברוך, זה פרסומת, ברוך. יאללה, אז להתראות בבסט ברוך. להתראות בבסט ברוך. ברוך, הרמוט לא עובד, איזה כפתור זה? ברוך! היי!